פרק למדה. ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלי בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך, בבורך מפני עשיו אחיך. ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם, והתטהרו והחליפו סמלותיכם. ונקומה ונעלה בית אל, ואעשה שם מזבח לאל העונה אותי ביום צרתי, ויהי עמדי בדרך אשר הלכתי. ויתנו אל יעקב את כל אלוהי הנכר אשר בידם, ואת הנזמים אשר באוזניהם, ויתמון אותם יעקב תחת האלה אשר עמשכם. ויסעו, ויהי חיטת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב. ויבוא יעקב לוזה, אשר בארץ כנען היא בית אל, הוא וכל העם אשר עמו. ויבן שם מזבח, ויקרא למקום אל בית אל, כי שם נגלו אליו האלוהים בבורחו מפני אחיו. ותמות דבורה מנקת רבקה, ותיקבר מתחת לבית אל תחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוט. וירא אלוהים אל יעקב עוד בבואו מפדן ארם, ויברך אותו. ויאמר לו אלוהים, שמך יעקב? לא ייקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך. ויקרא את שמו ישראל. ויאמר לו אלוהים, אני אל שדי פרא ורבה, גוי וקהל גויים יהיה ממכה, ומלכים מחלציך יצאו. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק לך אתננה, ולזרעך אחריך אתן את הארץ. ויעל מעליו אלוהים במקום אשר דיבר איתו. ויצב יעקב מצבה במקום אשר דיבר איתו מצבת אבן, ויסך עליה נסך, ויצוק עליה שמן. ויקרא יעקב את שם המקום אשר דיבר איתו שם אלוהים, בית אל. ויסעו מבית אל, ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל, ותקש בלידתה, ויהי בהקשותה בלידתה, ותאמר לה המיילדת, אל תראי, כי גם זה לך בן. ויהי בצאת נפשה, כי מתה, ותקרא שמו בן אוני, ואביו קרא לו בנימין. ותמות רחל, ותקבר בדרך אפרתה, היא בית לחם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. ויסע ישראל, ויית אוהלו מהלאה למגדל עדר. ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וילך ראובן, וישכב את בלהה פילגש אביו, וישמע ישראל. ויהיו בני יעקב 12, בני לאה בכור יעקב ראובן, ושמעון ולוי ויהודה, ויששכר וזבולון, בני רחל יוסף ובנימין, ובני בלהה שפחת רחל דן ונפתלי, ובני זלפה שפחת לאה גד ואשר. אלה בני יעקב אשר יולד לו בפדן ארם. ויבוא יעקב אל יצחק אביו, ממרא קריית הארבע, היא חברון אשר גר שם אברהם ויצחק. ויהיו ימי יצחק 180 שנה. ויגבע יצחק וימות, ויאסף אל עמיו זקן ושבע ימים, ויקברו אותו עשיו ויעקב בניו.